היי לכם, ברוכים הבאים למסר השבועי של ציפי, ואם אתם כאן פעם ראשונה, שמי ציפי לבנה, אני אחות ויועצת מוסמכת להתמכרות לאוכל. ואני גם יצרתי תוכנית שנקראת שיטת יעד, שזאת שיטה לעזור לאנשים שבאמת המון המון שנים נאבקים עם כל הבצקים והמתוקים והאכילה כפייתית כזאת, שליטה באוכל, איך להיגמל מסוכר ומאכילה ממכרת. ואחד מהדברים אני רוצה לשתף איתכם השבוע בכלי מאוד מאוד יעיל שאני מלמדת את המשתתפים בשיטת יעד לגבי איך לבחון מה הקשר שלי עם מאכלים מסוימים. הרי יש שני מערכות יחסים שאנחנו לא יכולים לברוח מהם, לא משנה מה, תמיד באים איתנו. זה מערכת יחסים שלנו עם עצמנו וגם עם האוכל. זה בא לא משנה איפה, לחופשה, לחוץ לארץ, לחג, למשבר, לחגיגות, תמיד זה נמצא שם. ולכן, כדאי, אחד מהדברים שאנחנו עושים בשיטת יעד, זה לא רק מה אוכלים, אלא איך לבנות מערכת יחסים בריאה עם האוכל ועם עצמי, לגבי האוכל. ואחד מהכלים המאוד יעילים לעשות את זה, זה לקחת מאכלים שונים ולחלק אותם לשלוש קבוצות. אני קוראת לקבוצות האלה רמזור אדום, רמזור ירוק ורמזור צהוב. הרי הרבה מאוד מהאכילה היום היא הפכה מזה שמטרת האכילה היא לתת אנרגיה לגוף ולנפש למה שנקראת אכילה הדונית, אכילה למטרת עונג. זה בעצם מה שכל המתוקים והבצקים והמזון המתועס הזה מביא אותנו. וזאת המטרה, הם גם משווקים את זה בצורה כזאת, כן? בואו תאכלו את זה ותרגישו נפלא. זה שזה גורם להשמנה ולסכרת וליתר לחץ דם ובעיות לב וקשור עם סיכון לדמנציה וסרטן וכל מיני מחלות, זה הם לא אומרים לנו. רק אומרים לנו, תראו כמה שזה טעים, כמה שזה נהדר, ואתם תרגישו נהדר. אתם עצובים, תתנחמו עם זה. אתם כועסים, תירגעו עם זה. אתם משועמנים, כאילו תחפשו ריגוש בזה. אז אני אומרת, אבל לא כל המאכלים עושים לנו את זה, נכון? אנחנו בדרך כלל פחות או יותר יודעים איזה מאכלים אנחנו אוכלים בשביל לשנות מצב רוח, ואיזה מאכלים כשאנחנו אוכלים אותם עושים לנו טוב. אבל אני אומרת, בואו נעשה את זה בצורה מסודרת ושיטתית. לא ממקום של שיפוטיות, שכאן אני חזירה וכאן אני ילדה טובה. לא, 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 לא. ממקום של סקרנות. איזה מאכלים, לדוגמה, ואני אומרת ככה, ברמזור האדום, לחשוב, איזה מאכלים אני אוכלת באמת כדי לשנות מצב רוח? או האם הם מאכלים שתופסים לי את המחשבה יותר מדי, בצורה לא מידתית, כן? אני כל הזמן חושבת, איך אני אוכל אותו, האם אני אוכל אותו, כמה אכלתי אותו, כמה אני אוכל אותו, מה אכלתי אותו, איך אכלתי אותו, כמה אכלתי אותו, כל מיני, כאילו זה תופס את המחשבות הרבה בעבר למה שצריך להיות אוכל. כי הרי האוכל, עד לפני שכל המזון המעובד הזה בעצם השתלט על הסביבה התזונתית שלנו, ככה אנשים אכלו בשביל אנרגיה, נכון? הם לא התעסקו יותר מדי עם האכלו, הם אכלו בזמן הארוחה, וחיו את החיים שלהם בין הארוחות. וככה אנחנו עושים גם שיטת יד. אז הרמזור האדום זה מאכלים שאו שאני לא יודעת לאכול אותם במידה, אני כל הזמן מנסה ולא מצליחה, הם תופסים לי יותר מדי את המחשבות, או זה מאכלים שאני יודעת שכשאני מתחילה, אני לא יודעת איך זה נגמר, כן? מאכלים או מאכלים שאני באופן שיטתי או באופן תמידי הולכת אליהם כדי להירגע, להתרגש, לזה הכל, כאילו לשנות את מצב הרוח שלי. אחרי זה יש את המאכלים שהם רמזור ירוק. אלה המאכלים שאני יודעת שכשאני אוכלת אותם הם עושים לי טוב. כשאני אוכלת אותם אני יודעת בקלות לאכול אותם במידה, בצורה הנכונה. ואחרי שאני אוכלת אותם אני מרגישה שפשוט הזנתי את הגוף וגם את הנפש שלי. ואז יש את המאכלים שהם רמזור צהוב. המאכלים שהם רמזור צהוב זה מאכלים שאו במצבים מסוימים אני יודעת לאכול אותם במידה, להתייחס אליהם במידה, ואולי במצבים אחרים לא. הם מאכלים שאולי אין בהם כאילו, הם אוכל אמיתי, אין בהם סוכר, קמח, הם לא היפר מעובדים, ואולי יש לי קצת בעיה איתם, או שאני פשוט לא בטוחה. לאן הם שייכים, האם הם שייכים לירוק, לאדום, או לדוגמה, זה יכול להיות לפעמים מאכלים
שאולי אני יודעת שיום יבוא ואני צריכה לשים אותם בקבוצה של רמזור אדום, אבל היום בכנות אני ממש ממש לא מוכנה. אז זה גם, צריך חשוב להיות כנים עם עצמנו, ולהסתכל על זה שוב ממקום של סקרנות ושיפוטיות. אז החלוקה של המאכלים שאנחנו אוכלים לקבוצות האלה, באמת נותן לנו הזדמנות, ואני תמיד ממליצה לעשות את זה בכתב. זה נותן את ההזדמנות באמת להסתכל בצורה כנה ולא שיפוטית, איזה מאכלים אני משתמשת בהם, כמו שנרקומן משתמש בסמים, או כמו אלכוהוליסט משתמש במשקאות חריפים, ואיזה מאכלים אני אוכלת בשביל התזונה, בשביל להזין את הגוף והנפש, בשביל לתת לי אנרגיה לחיים, שזה איפה שאני רוצה. ואז אנחנו יודעים איפה להיזהר, איפה לשקול ולבחון, ואיפה לאכול ולהתמקד את האכילה שלנו במאכלים האלה. אז אם אתם עושים את זה, בבקשה שתפו. מה דעתכם על זה? האם אתם הולכים לעשות את זה? אולי עשיתם את זה ואתם רוצים לשתף פה מה קרה לכם, איזה תובנות היו לכם מהרשימה הזאת. ואל תשכחו להיכנס לכישורים המעניינים שיש לנו כאן מסביב לוידאו, אם זה למטה בתוכן או בתגובות. ואנחנו נתראה בשבוע הבא במסר השבועי של ציפי. שיהיה לכם יום נפלא, ערב מקסים והמשך שבוע מעולה.